Ya yedim. Bak ya. Allah ki kötü. Ma what the fuck ben adam şey tanım konum var gota ne. Çok. Ne demiş ben mi tanım? Ne lo ben mi to? Ah ben mi to ve? למה הם עושים את החרא הזה? טילטד. אני מתערב איתך שאנחנו נמות כזה ב-60 לפחות. לא, נחת פה, אני פה, יורדים למטה, לקחים את הספלשים, זורקים של עולמי, לוקחים את הפעבר, SMG, שמים את זה, לוקחים את זה, יוצא לנו את זה, שמים את זה, לוקחים את הפעבר, לוקחים את זה, מפה ה-10 האלה, באים לבן אדם, צריכים לו לקיקו את ג'י, מת. באים לבן אדם השני, צריכים לו דפס על הסף הזה, ידי יד, הוא על הקיקו את ג'י, עוד אחד מת. אז חבר'ה, עוד אחד מת, זה. רק תיגעו. ושניה, כמו תמיד, אני אלוף העולם. יהיה, לא תצביע לכם. מה? הרגתי את הבן אדם הזה שהעיף אותה, אני זוכר אותו? אבל יש פה ילד קטן. אל תיגע בלוט. הורדתי לו אבל את כל החיים! למה? נו. כך. אתה יכול לקחת את הפינה שלי שם. יור, בואי נשבע עם הזהב ונראה לי הפרץ. כאן יצא לך יחד. לך אחר רגע.
את זה כך. בוא אליי. מטילדי. שמה לך? איזה ילד חרן. שקט, שקט, אחי, אתה כל שנייה מת, אל תשים אותי שאתה מת. זוז, נו! אחי, נו זוז! איך אתה רוצה להגיד לך אותו ככה? יש לך מזל, זוז, זוז, אבל זוז, נו! אני לא יכול לשחק ככה! אחי, אתה בא לי מול העיניים, אני לא מצליח. זוז, זוז. תן לי לקחת את זה, מה אתה רוצה? אתה כאילו מציק לי בעיניים, מה אל תזוז יותר? אל תזוז, אני יודע לאן. זה כאילו כמעט עוד שנייה מתתי, והנה, עכשיו בן אדם בא. עוד שנייה מתתי, שתבין. בסוף יש לי בניות. אי, בן אדם פה שם מילים.
אתה שמת לי או שבן אדם שם לי? טוב, אני אף מפה. אם אתה רוצה להעליף. טוב, נו, אני מחכה. לך אתה, אין לך כך חכם, אני אתה עליף. עליה. ממתי הרגיש ש... אם יצאת על הלובי אין לי כוח, אם יצאת על הלובי אין לי כוח.